מי מאיתנו לא היה רוצה בטן כזאת? שמצטלמת טוב מכל זווית, שמרגישה חזק מבפנים? בואו נודה באמת, למי יש כוח עכשיו להתחיל לעשות מאות כפיפות בטן? אנחנו אומרים למי שתחסוך לכם את האירוע הזה, ג'ני קפלן, בטן חטובה ב5 דקות ביום תוך 15 ימים. שלום, ג'ני. איזה כיף להיות כאן איתכם היום, כל כך מרגש. תשמעי, ההבטחה היא הבטחה מאוד מאוד מעניינת. את אומרת, 5 דקות ביום, 15 ימים יש לכם בטן שטוחה. איך עושים את זה? מה מיוחד כל כך בתרגול שלך? קודם כל, תודה רבה, קובי. וקודם כל, מה שכל כך מיוחד בתרגול הזה, שההבטחה הזו מתקיימת באופן מלא. זה 5 דקות בבוקר. זה תרגיל שבאמת מחטב ומשטח את הבטן, מעלים את הבליטה והפאוץ' בבטן תחתונה, שבינינו למי זה לא מפריע. נראה לי לכל אחד, בעיקר לנשים. בעיקר אחרי לידה? אחרי לידה, לפני לידות, תתפלא, וגם בגילאים הבוגרים יותר, בגיל המעבר. זה רלוונטי כל כך לכל הנשים. אז אנחנו מדברים על גברים ונשים, אבל אנחנו רגע נתמקד בנשים, משום שבאמת לפני לידה, אחרי לידה, הרבה פעמים יש את אותו, כמו שאת אומרת, פאוץ', לא נעים להגיד, שאנשים רוצים להיפטר מהן. בואו נדבר רגע שנייה על התרגיל הזה. מה מיוחד בו בעצם? אנחנו רגילים לכפיפות בטן, את אומרת, התרגיל שלך הוא משהו אחר. התרגיל הוא לא מערב כפיפות בטן, כי הסתבר שכפיפות בטן הן לא יעילות בכלל לחיזוק והשטחה של הבטן, בעיקר אחרי לידות. הבעיה בכפיפת בטן, שזה קודם כל מעמיס על הצוואר. מי מאיתנו ניסה לעשות את זה והרגיש שעוד שנייה זה נשבר. אבל הדבר העיקרי, שבדרך כלל לא עושים את זה נכון, וכשלא עושים את זה נכון, זה דוחס את כל הבטן עוד יותר למטה, דוחס את האיברים הפנימיים ומגדיל את הפאוץ' עוד יותר. אז מה בעצם כן צריך לעשות? כי אני מבין שהשיטה שלך מערבת את המילה ואקום. ואקום. זה בדיוק כמו שזה נשמע שזה... מושך מבפנים. שואב את זה פנימה, כמו שואב אבק עוצמתי של דייסון. וואו. זה מהדק את כל השכבות העמוקות הפנימיות של הבטן, שזה בעצם המבנה הפנימי של הבטן, מכתב גם את השכבות העליונות, האלכסונים, את הרצפה, את האגן, ישרי הנשימה. אז התרגיל הזה הוא כל כך עוצמתי, שהוא פשוט שואב את הבטן פנימה כמו שואב אבק של דייסון, ומי שניסתה את זה, או הולכת לנסות את זה עכשיו, הולך. אני הולך לנסות, אני מגיע... אתם ממש תרגישו... אני כבר אומר לכם, עוד מעט אנחנו נעמוד פה וננסה לראות, אולי נצליח במעט זמן שיש לנו, ללמוד איך לעשות את התרגיל. תרגישו ממש את השאיבה לבפנים, וזה אחת ההרגשות הכי מוזרות ומסעירות שיכולות להיות, כי הבטן נמשכת ממש לבפנים, מרגישים את הבטן בתוך הגב. הליווי הזה שאת מציעה בעצם למתאמנות ולמתאמנים שלך, מה הוא כולל? וואו. קודם כל, בפחות משנה, ב8 חודשים, הצלחנו להגיע לקהילה מטורפת של מעל 8,500 נשים. יש לנו תמיכה בוואטסאפ, יש לנו קהילת וואטסאפ עם מלא תמיכה, עם נשים שמשתפות זו וזו, תומכות זו וזו. יש ג'ני בוט מטורף שתומך 24/7. שזה בעצם בוט AI כזה שיודע לתקן ולתת להגיש לך עזרה. בוט AI שיודע לשלוח לך את האימון הנכון בזמן הנכון, אתה יכול להתייעץ איתה על כל דבר. האם אני צריכה לקבץ ככה או ככה, או איך לעשות את התרגיל נכון, וממש עד הפרט האחרון. ובעצם מנוי כזה הוא כולל כניסה לכל התכנים, כי יש תכנים, אני מבין שבווידאו ממש אפשר לקבל כדי להיעזר בכל מיני תרגילים שיעזרו להשיג את אותה בטן שטוחה. קודם כל, כן, אבל החדשות הטובות שזה בכלל לא מנוי. אחד הדברים שרציתי זה להפיץ את הבשורה של בטן חטובה לנשים אחרי לידה, פשוט לעזור להם. אז עשיתי מחיר שהוא די מצחיק, אפשר להגיד לו קיבוצי, שזה תשלום חד פעמי שמרגיש כמו מתנה, וזה לכל החיים. תכנים שמקבלים לכל החיים, הקהילה שמקבלים לכל החיים. ג'ני, אני בא איתך לקדמת הבמה, בואי נעמוד כאן במרכז. מי שרוצה, מוזמנים להצטרף אלינו. אני רוצה ללמוד הנה, זה לנשים כל פעם בסוף הגברים באים. יכול לשטח. בבקשה, גם הגברים רוצים להשטיח את הבטן. בבקשה, ג'ני, את באמצע. בואי גם. מעולה, מעולה, מעולה. אז כדי שאנחנו נשטיח את הבטן, בואו נניח את היד אחד בקדמית הבטן והשנייה באזור של טוסיק וגב התחתון. כן. עכשיו, אנחנו נקרקע חזק מאוד את הרגליים לתוך הקרקע, ניקח נשימה, תרגישו שהבטן דוחפת את היד
קדימה, ובנשיפה הבטן נכנסת פנימה, נכון? ואנחנו ממש כמו ג'ינס שיוצא מהכביסה, ככה הבטן שלנו תהיה בסוף התרגיל, בנשיפה, בדיוק. וואו, עכשיו חזרתי מאריתריט, זה גם ממש... תרגילי פיתוח, כל זה ככה דרך אגב, עם השרפת, כן. זה עבודה עם השרפת, עם שרירי הנשימה. עוד נשימה, ועכשיו בנשיפה אנחנו נכווץ חזק את הישבנים. אוקיי. ונוציא את כל האוויר החוצה, ותרגיש שהבטן ממש הכי אדוקה שיכולה להיות. עכשיו אנחנו לוקחים נשימה, היא הולכת לפה, נעתקת לתוך הגרון, כבר מרגישים שהשאיבה הולכת פנימה, נכון? כן. עכשיו, מה שאנחנו נעשה, אנחנו נניח את הידיים על הברכיים, נפיל את הראש, שאני גמור. ופשוט בזמן הזה לא לדבר, והבטן ממש תימשק, נשאבת, מהפופיק לתוך הגב התחתון. כאילו שמו לך פומפה מאחורה. תראי, זה היה על קצה המזלג, ג'ני. כמובן שמי שרוצה ללמוד הרבה יותר, חפשי את ג'ני קפלן. תודה רבה לך שבאת. תודה רבה, קובי, אתם אני רוצה להגיד לך, גם שרירי הישבן נתפסו לי קצת מהתרגיל הקטן הזה, אבל אולי כי אני לא מספיק מתאמן. תודה רבה לך, ג'ני קפלן. 13